ברוכים הבאים לבנק איגוד. אני שמחה שהצטרפתם לחשבון הפוך. עוד זוג שהחליט לשחות נגד הזרם ולהתקדם לחשבון הפוך של בנק איגוד. חשבון הפוך? תגיד, נכנסו לך מים לאוזן? חשבון הפוך! גם מקבלים 3% ריבית על הפלוס, גם לא משלמים ריבית על המינוס, וגם אין עמלות עובר ושט. ים של הטבות. איך אמרת שקוראים לחשבון? תאמין לי, אתה יש לך זיכרון של דג. תקשיב לקריין. יש הרבה עושים בים, אבל חשבון הפוך, יש רק אחד. רק בחשבון הפוך של בנק איגוד כן מקבלים 3% ריבית על הפלוס, לא משלמים ריבית על המינוס עד גובה המשכורת, ועמלות עוש לא אצלנו. להצטרפות חייגו, כוכבית 3210. הטבה לשלוש שנים למעבירי משכורת של 7,000 שקלים ויותר, ולמבצעים 8 פעולות חודשיות בחשבון. תשתו משהו? אני הפוך. בשבילי מים. בנק איגוד.